קודם כל, מזל טוב ליום הולדת. היום אתה בן 30? כבר. אני למשל התחלתי חיים אחרים אחרי גיל 30. וזה כבר היו חיים השניים שלי. אחר כך היו לי לפחות 10 חיים שונים לגמרי. אני מאחלת לך שנה מתוקה, עם בריאות, אהבה, סקס והצלחה ויופי. ושיהיה לך סיבות לחגוג לא רק את הגיל, אלא גם את הדרך. למשל, אני עכשיו במדינה חדשה, בעיר חדשה, בבניין חדש, ואני עושה עכשיו עם בעל חדש, ואני עושה עכשיו חיפוץ חדש בדירה חדשה. הכל ישתנה בשבילי. אז מזל טוב ליום הולדת, חביבי.